שלום, ואנחנו ב-1942. מה? משחקים בטלפילד ב-1942. טוב, זה היה גרוע. זה היה כל כך גרוע. אתה תתחיל כאן אתה רק. בן בן, וזה אביב ויער. ואנחנו נכון, משחקים איך בטלפילד ידעת? 1942. ועיצבו אותו ב-1942. די להגיד את זה. אבל זה נכון. סתם זה לא נכון. טוב, אתה בא עם הטנק שלך? כן, זה לא תנס... אוי, נו, אני צריך... שנייה, אני מצטרף מחדש, כי זה לא נתן לי ספאן פוינט. יואו. מה הבעיה? פשוט תלחץ על Enter ואז תבחר. מה הבעיה? צריך ללחוץ על אוקיי. אתה לא יודע אתה מה? יודע זה כיפה, זה לא... אני בא. פשוט... הנה, עם אני הסנייפר. בא עם הבאגי הלא באגי שלי. לא, אל תירה בי. מה אתה צולף, מה אתה? אתה רוצה שקומניץ לו? חוצפן אתה. זה... חשבתי שזה heavy tank. מה הביא כאן? מה הקשר? אין לי הביא כי כאן. מה שיש לי זה light tank. ואני יכול לרקוד איתו. מה? כן, הנה. טוב, קיצור, זה ערוץ חדש שאני ואביב פותחים. טרול גיימרס, כי אנחנו טרול גיימרס. טרולים. ואנחנו הולכים לשחק מיינקראפט, בטלפילד כמו שאתם רואים, 1942. ועוד משחקים שבן יכול להשיג. למה אני לא יכול לרוץ? אתה יודע, אם אני אתן לך את החשבון האוריג'ין שלי, אז אתה יכול גם להקליט בטלפילד 3. יש לך בטלפילד שלו? כן, יש לי גם מדל אוף אונר ומירורס אייג'. טוב, אני גם הולך לקנות כמה משחקים. יש לי גם דד ספייס. זה מפחיד אבל. אני מתחילים. God damn it. איפה אתה? אתה עוד פעם בכפר הזה? רגע, אנחנו קצת נספר על עצמנו. אוקיי, הוא גר מה הקשר? ביפ, לא, ביפ. אסור להגיד, כי אז אתם תטרידו אותו. כן, אני מפחד שאני לבד בבית. ואני גר בביפ, ביפ. אסור להגיד, כי אז אתם תטרידו אותי. סתום כבר. סתם. די. ואנחנו רגע. בעצם... אביב נעלם לי. קיצור, אנחנו נעשה המון... די. ואנחנו נשקיע ביוטיוב. כן, תעשה ספונסר גם לערוץ האחר של... ויש לנו ערוץ אחר שקוראים לו פידוק אנימי. מה? מאיפה באת? מאחוריך. כן, אני יודע, קול. אני הרגשתי את זה, אבל אני לא יכולתי להסתובב, לא יודע למה. היה לי... כן, דקרתי אותך ברגל, סתם דקרתי אותך בגב, אני כזה מרושע. אביב מצחיק! ייי. שיט, יש לך סנייפר? כן, מסתבר שהוא לא יכול להגיע אליך משהו. היי. תפסיק לזוז. לא אותו. למה אני לא יכול לנסוע? סע. למה זה לא יורה? אוי, אני צריך לעשות רילוד, שיט. אוקיי. די, תפסיק לזוז. סעקום. יואו, זה נכנס לתוך החלון, אני ראיתי שזה... למה זה לא נוסע? זה נוסע, אתה פשוט נוסע לאט. איזה הדשוט! אני מנסה להרוג אותך, אני לא מצליח, אתה מעצבן. אני מנסה להיכנס לתוך המכונית הקטנה, כדי להגיע למטוס ולברוח. לא באמת. אני רואה אותך הולך כמו איזה שמן. מה, איפה אתה? איך אתה רואה אותי? הנה אתה. זבל. אני משחק סנייפר עילית. אין אחד שהוא יותר טוב ממני. יו, אם אתה... גם לי יש את המשחק הזה וכמעט... אני אבל 2, לא 1. נו, גם לי יש 2. רגע, עילית או גוסט ווריור?
יש לי גם גוסטור וגם אליט. כי יש לי הרבה משחקי זה. יאללה, זמן לגנוב לך את האוטו. וואי, וואי, וואי. תמות! פספסתי. אני מת. כן, אני לגמרי מת, כאילו. בויה! פויה. בן מת חושב שאתה באמת מתעסק. מה? אתה חושב שאני באמת מפחד ממך? זה שאתה כן. טוב, זה לא אומר שאתה... איפה? למה לי יש רק טנק ונגמ"ש? למה לי אין... תגיד תודה, למה לי יש משהו יותר טוב? כן, יש לך שני מטוסים, נגמ"ש ומכונית קטנה. וואו, מה זה עוזר לי? שהיא בחיים? מהירה מאוד. הלוואי שהיה לי אותה. זה לא הכי עוזר לי בחיים, כדאי. זה מאוד עוזר לך. אתה גם יכול לבוא ולגנוב לי טנק. עד שזה עושה ספאם. עד שאני עושה ספון, עשיתי ספון מזמן. אוי, הטולתי... זה דפוק כזה? למה? מי שרוצה לשחק איתנו במיינקראפט או בכל מיני משחקים, שיודיע. שיכול לפנות שיבשת את הסקייפ, כדי שאני אפרוץ לו לסקייפ. לא, שידבר איתנו באימייל, אנחנו רוצים את האימייל. מה אימייל? בסקייפ. תן את הסקייפ שלי ושלך פשוט. טוב. ואנחנו נשחק איתכם, וגם אם יש או לכם שלא. משחקים להציע לנו. אז אל תגידו אותם. למה? כי אני רוצה שהם יגידו אותם. אוי, זה טונה. מה? להתראות. הנה אתה! אוי, לא, לא, לא! להתראות בן. הלכתי לאפריקה. נראה לי אנחנו כבר באפריקה. לא, אנחנו בסין. מי אמר? אני. אין לי שום מגדר, אין לי כלום. תחק ממני. אוי, לא. לקפוץ. אין לי מצליח. שיט. זה לא נפתח! המצליח לא נפתח. איך? what the fuck? יחפרפר. וואו. אם אתה בפרון ואתה לוחץ פעמיים זי, זה... אני יודע. אני אמרתי לך את זה אתמול. אתה אמרת שאם אני עומד, ואז נכנס לפרון, ואז לוחץ פעמיים לא זי... אמרתי שאתה לוחץ פעמיים זי ואז זה עובד לך. אבל לא אמרת שכאילו שאני עומד. לא. כאילו לעשות פרון ומיד לקום. אתה לא מקשיב, אתה לא שומע טוב. אתה לא שומע טוב. זה פוגע בך בכלל. במטוס, וזה הורס לי אותו, תפסיק. הנה אתה. די כבר! בעיקר טנק זה לא הורס. אוי, לא, לא! יופי, תודה באמת, הרסת לי את המנוע. זה מה שניסיתי לעשות. והצלחתי. בוא, תקרב אליי. חוז בי, שק אותי. תודה. אני לא גיי. כן, אתה כן. איפה אתה בכלל? הגעת לשם. אני סנייפר. אני אינג'יניר. אתה יודע מה זה אומר? מה? של המיץ תפוזים הזה יש לו טעם מאוד חזק. מה הקשר? לא, פשוט מיץ תפוזים. זה כמו קר. אתה בא ברגל שאתה
כן. לא יודע, אני שמעתי פיצוץ. לא, זה לא יעזור, זה לא מגיע פה כבר. זה המטוס שהתפוצץ. ברגל? כי אין לך אומץ, אין לך ביצים. אתה מפחד יש מזה. לי. לא, אני מביא לך מתנה, בוא קח את המתנה שלך. לא, מה פתאום? היא מלא. הנה. קח את המתנה, קח אותה, באמת, קח. קח אותה, נו, בן, בבקשה. די, אני... היי! יא חרא. אתה כל כך מת עכשיו. אהבת? לא, שנאתי. אני אדווח עליך לסימילק. מה? אתה לא יודע שהם... אבי אתה- הוא אתה- הכי גיי. אתה... בינינו הוא הכי גיי. הוא אוהב את עצמו מאוד. מצחיק. אה! איך אתה הרגת אותי? איך אתה הרגת אותי? התפוצצנו. ואיך מזה התפוצצנו? אני מבין את זה. טוב, כמה עכשיו זמן אין אתה לי שום חושב אוטו. שעבר? עכשיו אין לי שום אוטו, תודה רבה. טוב, אז זה היה להיום. רק רצינו להגיד לכם כמה דברים. כן. וקצת לעשות סרטון. אולי היינו די משעממים, אבל... זה רגע, רק ההתחלה. נכון, אנחנו מקליטים. פוגע. זה רק ההתחלה, ואנחנו נצלם עוד מלא סרטונים. אז נראה לכם בהתחלה. אל תקרא עכשיו לסרטון ההתחלה. ורגע, אני רוצה להגיד, אביב. מה? די! אתה יודע שזה יוצא לשמאל. איך אתה יודע? כי אני רואה אותך! איך אתה פוגע בי? אני לא רואה אותך. הנה. מה? 3 פגיעות. כי זה מרחוק. 2 בידיים ו1 בראש. יאללה ביי.